על הפסקת אש ב7 בבוקר. אין הפסקת אש. לא הפסקת אש. אנחנו רוצים שתכבוש את סואץ. יורים עלינו מכל הכיוונים. מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט להציל את חיינו. רימון ביד, אמרתי לחברים שזה מה שנשאר לנו לעשות ונחכה. ישבתי בפינת החדר, ואתה מחכה לסוף. אנחנו זקוקים לעזרה. האחרונה שבדרך אליהם, תתגברו עליהם. כמה זאת הרבה מתערבות. זו הייתה משימה מטורפת. להיכנס באור יום לתוך העיר הזאת, זה משימה מטורפת. זו פעם ראשונה שהפחד מחלחל עד הסוף, כי אתה יודע לאן אתה הולך, ואתה לא בטוח שתחזור משם. פתאום הרגשתי חולשה, כאילו הידיים לא זזו לי. פחד. פחד. אני אוסף את כל הפלוגה, ואני סופר 24 לוחמים על הרגליים. אתה מבין שנשארת עם פחות מחצי פלוגה. אתה נשארת שם? שם נשאר בי, לא אני נשארתי שם. חזרתי עם הזחלם, עם הבטייר הזה, תקוע לי פה בתוך החזה. פה. זה חומר נפץ, זה חבית אבק שריפה. לא עשינו את זה 36 שנה, בוא נעשה את זה עכשיו. סיפור לא טוב. ברגע שאני אומר לך, קח רובר, סע, הפסקה, הפסקה.